הדעה הרווחת היא שמחלות לב הן נחלת הגברים. זה אולי נכון עד לגיל המעבר, אבל כיום, בעקבות הערכת תוחלת החיים, מהווים התקפי לב ומחלות דם גורם המוות העיקרי בקרב נשים. על שכיחות מחלות לב בקרב נשים ועל השוני בתסמיני המחלה בין גברים לנשים, בסרטון שלפניכם. מחלות לב בנשים, יש דבר כזה, זה בכלל מחלות של גברים. אז זהו, שלא. ובניגוד לדעה הרווחת בה כל אישה רצה לעשות ממוגרפיות ופאפסמיר, וטוב שכך. מחלות לב הן מחלות שכיחות ביותר בעולם המערבי, ובין המחלות הקטלניות במקום ראשון אם לא שני בקרב הנשים, כמו גם בקרב הגברים. והדבר הזה הוא חשוב ביותר משום שמניעה של מחלות לב היא משמעותית. ולקח הרבה שנים להבין שמניעה בנשים תעשה את העבודה כמו שעושה גם מניעה בגברים. וצריך קצת לעמוד על ההבדלים בין הדברים. כולם יודעים שלא טוב לעשן, וצריך שיהיה כולסטרול נמוך ולחץ דם נמוך, אבל לא כולם יודעים שלמשל הנזקים של עישון תורמים הרבה יותר לרעת נשים, וגורמים הרבה יותר להתקפי לב בנשים מאשר בגברים. לא כולם יודעים למשל שסוכרת הרבה יותר משמעותית בנשים מאשר בגברים, והמשמעות של סוכרת היא הרבה יותר קשה בנשים. לא כולם יודעים שנשים שנכנסות להיריון ועוברות הריון עם סיכון גבוה, למשל סוכרת הריונית או יותר לחץ דם הריוני, ואחר כך הן לכאורה בריאות, הן בעצם עם סיכון הרבה יותר גבוה מאשר אחרות שעברו הריון תקין לפתח מחלות לב. מחלת לב היא משמעותית, לא רק בגלל שהיא הורגת, אלא בגלל התחלואה, כי אחוזים של האוכלוסייה המזדקנת יהיו חולים באי ספיקת הלב. הרבה יותר נשים שחיות יותר זמן מגברים, יש להם את הזמן לפתח מחלת לב על סוגיה עם אי ספיקת הלב. המשמעותי הוא גם לא רק בהבנת התחלואה ובהבנת המשמעות מבחינת מניעה, אלא גם בהבנת ההבדל בסימפטומים בין נשים וגברים. ואומנם כולנו מכירים את התמונה שבה האדם מחזיק את החזה וכואב לו והוא מזיע והוא רץ לחדר המיון, אבל אנחנו לא יודעים שיש שיעור גבוה יותר של סימפטומים או תסמינים לא טיפוסיים בהם יכול לכאוב ביד ימין וביד שמאל ובגב ובלסת, או להרגיש קוצר נשימה, או להרגיש בכלל עייפות, או להרגיש כל מיני סימפטומים לא מובנים. והדברים האלה הם חשובים משום שהזמן הגעה לקבלת עזרה או להבין שזה בכלל מהלב יכול להבדיל בין חיים ומוות, או להקטין את הנזק ששריר הלב עובר במידה ומדובר בהתקף לב. והדבר הזה הוא משמעותי בהבנת השוני בהסתמנות, לא רק באיך מרגישים כאב אלא בכלל בסוג הכאב. ואנחנו מנסים כקהילייה רפואית גם לנסות ולתת את הטיפול השווה מבחינה תרופתית, מבחינת זמני הגעה לטיפולים שהם טיפולים מודרניים כמו צינטורים וכמו ניתוחים, שיהיה שווה בין נשים וגברים, מתוך הבנה שיש שוני בזמני הגעה, שוני בזמני אבחון, שוני במודעות של לקיומה של מחלת לב, ושוני ביכולת שלנו לתת מענה שהוא יהיה המענה הכי טוב בצורה של זמנים ושל שוויון טיפולי.